אנחנו מרגישים שחסר את הידע הבסיסי וידע שניתן להתנהל מול הגופים הפיננסיים, מול הבנקים, מול בשוק ההון או בכלל עם הכסף שלנו. הדברים הבסיסיים שאנחנו מלמדים הם הקשר בין תשואה לסיכון, ושצריך להיזהר מכל מיני פיתויים והבטחות של מיזמים שמבטיחים תשואה גדולה בלי סיכון, וזה אמור להדליק נורה אדומה לכל אחד. רוב הציבור, לפחות מי שבסביבה שלי, במעגלים שלי, אין באמת ידע, בטח שלא רחב. לרוב אני חושב שרובם כמוני ידע קלוש, או דברים שאתה חושב שאתה יודע אבל אתה לא באמת יודע, וזה דברים שצריך לדעת. זה ידע שמביא לך כסף. דעתי חשוב גם ללמד את זה בבית ספר. זאת אומרת ש... ידעו מה זה, ילדים שיוצאים מכיתה י"ב, יוצאים לעולם הגדול, שיבינו קצת במושגים. זה לא אומר שהם חייבים להיות חלק מהעולם הזה, אבל כן לדעת שהוא קיים. קודם כל אני ארוץ לבנק לוודא שכל העמלות שאני לא אמור לשלם, אני באמת לא משלם אותן, ואני אנסה להוריד אותן למינימום. אני מניח שאני גם אקח חלק מהחסכונות שלי שסתם יושבים בבנק עכשיו ולא צופרים שום ריבית, ואני אשקיע אותם בהשקעה יחסית סולידית, אני אפזר את הסיכון כמו שלמדנו. אני מקווה שבאמת אני אחסוך בעתיד סכום קצת יותר נכבד מהריבית האפסית שאני מקבל מהבנק כרגע. הכלל הראשון כמובן, להיזהר ממקסמי שווא ומתשואה מובטחת. הדבר השני הוא להיזהר כשעושים לכם שיווק אגרסיבי, זה גם משהו שאמור להדליק נורה אדומה. ובנוסף, תמיד כדאי לעבוד מול גופים שהם מפוקחים על ידי רשויות המדינה ועל ידי רשות ניירות ערך, במטרה להקטין את הסיכון לתרמיות ולגנבות של הכספים שלנו.